שנה טובה ובשורות טובות. ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני הוא האלוקים אדוני הוא האלוקים אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך אדוני ימלוך לעולם לעולם ועד. רונן רחמני על הקלידים, תעשו לו כפיים. שפרו לי את נהריה. קהל אתם מוכנים? קהל אתם מוכנים? וואי מה שהולך להיות פה בנהריה. וואי וואי ידיים חזק חזק יאללה תראו לו תראו לו תראו לו יאללה כפיים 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 גם הצד הזה למעלה למעלה היידה חביבי הלו גם אתם כאן מאחור עוד פעם אלה שמאחור למעלה ותרימו את הידיים גבוה לשמיים ותרימו את הידיים גבוה הנה זה בא ولا مرة كنا سوا ولا مرة جمعنا الهوى ولا مرة كنا سوا ولا مرة جمعنا الهوى ولا مرة كنا سوا. ביי, ביי, ביי חמודה יופי. יש לך פה נקניק. לחמניה? לא להגיד אותה. נתת לו קצת מים? לא, לפי כמה דקות הגיע. כן? יש שתיים כאלה. פתחו לי, תסתכלו. דווקא דווקא את התגובה. ויש לך פה, הוא לא רעב? יש לך פה את זה. הבאתי את זה לאבטיח, אין חלק. 16%, אז 5% יותר בריא לנו. איך זה? וחומוס. יש באור קצת, זה היה למסעדות. לא, אני חייבת מים, כן. לא משנה.
לצדדי. הגעתי, אומר לי, מה הוא מחפש? אמרתי לו, מה הוא מחפש? אותי? זה תקין. מה? זה משוגע, זה הרעש, אתה יודע. מה? אמר לי, וואלה ככה. הסתכלתי לצדדי, הוא מסתכל. זהו, תודה רבה. מסתבר שאמא שלה הבלה. אמא שלה מפסידה. כן, הוא ילד מדהים. היא בראש שלה לנקות, איזה נקות? לנקות, היא שואבת וזה. משחקת אותה סטייליסטית כזאת. או אם בעלה לא אישה ולא בן. אבל זה לא יעזור, כי יש שם כלב. הבאת בצד? לא מפיל את הפלייס. לא הבנתי. אתה תסדר לי את הבצלים? כן, כן. איפה מחיאות הכפיים שלכם ליניב אייזק קודם? משוגע כמוך. אחרי הפסקת הפרסומות, רוניוס וחיים אל כמובן גם ישירו, וגם נוני תצטרף, וגם בהמשך אילן כהן יהיה איתנו פה, ולואי יאלי ואיציק שמלי. אל תלכו לשום מקום. רגע לפני הפרסומות, מיד אחרינו תשודר התוכנית של עינת צרוף קבלת שבת, היום קצת באיחור בגלל שאנחנו התחלנו באיחור, אז בערך בשעה 3:15, אבל הנה קטע מתוך התוכנית שתשודר מיד אחרינו. עינת צרוף בקבלת שבת ופרסומות וחוזרים. את כיוצרת, כמה בבוקר ואת מחליטה, היום אני אכתוב שיר? האמת שזה די משתנה, ואני בתקופה שאני קצת פחות כותבת. למרות שאני מקליטה דברים שכתבתי כבר קודם, ברגע זה אני לא כותבת. זה הכל, זה משתנה, זה כל הזמן משתנה וזה לא מדאיג אותי די. לא, אני קמה בבוקר, בא לי לכתוב, אני כותבת, למשל, אחד השירים עכשיו שהקלטתי, התחילו מההודעה שהשארתי לחברה שלי בפלאפון, כאילו בוואטסאפ. השארתי לה משהו כמו, בטינה, מה קורה איתה, בטינה? ואז אמרתי, בוא'נה, יש פה בוא קצב. נשמע רגע את ההודעה עוד פעם. שמעתי את ההודעה, כתבתי מילים באנגלית, ועכשיו זה עוד מעט יוצא החוצה, באנגלית שם. זה משהו כשטינה כזה. טרנר כזה. זה טינה טרנר, ארטה פרנקלין לגמרי, כן. התוכנית משודרת בחסות ספרינג, חגיגה של פירות. 500,000 צופים, צפו ונהנו, הסרט הגדול של הקיץ לכל המשפחה, ההילולה בקולנוע. שבת שלום לכם! בואו לקבל איתי את שבת המלכה. געגועים לעינתוש. חברים, אומנים, זמרים, שחקנים. בואי נדבר על יהודה. תני לי את כל הפרטים, אף אחד לא רואה. בסדר. מוזיקה טובה. מה אנחנו צריכים עוד בשביל להתחיל את השבת כהלכתה? קבלת שבת עם עינת צרוף, מיד אחרי שישי שמח, בערוץ 24. בכל מקום שהלכתי, אמרו לי שאי אפשר לעשות את זה.
במפעל שלי, אלום תאורה, בטוח אפשר לעשות את זה. נו, מה הבעיה? אתם בידיים טובות. ההתמחות שלנו היא להגשים לכם כל פנטזיה עיצובית. יהלום תאורה, מפעל לייצור גופי תאורה ישירות מהיצרן לצרכן ללא פערי תיווך. אין לקוח שלא מגיע איתי לפה. 03-6500-988. חפשו אותנו גם בפייסבוק. יהלום תאורה. אני כבר מרגישה בבית. אמרתי לך שיהיה גודלי ממש מהר. לא אמרתי שזה סופר מהר. מתי תכננת לעדכן אותי שזה סופר טובים? ולמה לא מדברים על זה שיש 30% הנחה בהזמנה הראשונה? ינגו דלי, זה סופר סופר. There is a goddess in the sea, strong as a lioness. Embrace the power within. Burberry Goddess. The new... לעשות דברים גדולים ב... מה אתה כזה משקיע פה? תראה. רוצים להוציא לטלוויזיה מסיימיים. מה אתה משקיע פה? אתה רואה מאוד פתחה ממנו ואתה משקיע? משהו מטורף. פריפריה אימפריה, הערב בערוץ 24. אתה יכול לשים לי פה את הקציצות? חזרנו אליכם, אנחנו כאן שישי שמח המתארחים בקניון הארנה בנהריה עם הרבה קהל שבא להיות פה ובקומה העליונה. אני רוצה לשלוח הרבה אהבה לבני ושולה חיו היקרים מנהריה, מרוני דדון שמוסר לכם את כל הטוב, ולעמי רחמתי וכל צוות ווישוס כאן בקניון. עמי היקר, אנחנו אוהבים אותך, תודה רבה על הכל. אני מזמין גם אתכם מהבית לברך ולאחל, שלחו הודעות וואטסאפ ל-054-744-2424, המוחות הופיעו כאן בתחתית המסך. יניב אייזנקוט איתנו פה, ורוניוס התותח, וחיים אל, ובואו נעשה לאנשים בבית הכי שמח שיש. את לא רוצה לאכול חלקים מעל זה? Suiversi prepiakara Εσύ θα κρίσεις Σου είπε πως σε πέρασε πολλά Θέλει να φύγει Δεν έμαθε ποτέ της να αγαπά Και είναι μόνη Δεν έμαθε ποτέ της να πονά και σε πληγώνει. Ας την λέει, εκείνη μόνο ξέρει, μέσα της τα κλαίει. Ας την λέει, εκείνη μόνο ξέρει, μέσα της τα κλαίει. Ας την λέει. Έφυγε και πήγε μακριά απ' την ταγκάση. Σουράγισε λίγο την καρδιά να σου περάσει. Δεν έμαθε ποτέ της να αγαπά και είναι μόνη. Δεν έμαθε ποτέ της να πονά και σε πληγώνει. Ας την λέει, ας την λέει, εκείνη μόνο ξέρει, μέσα της τα κλαίει. Ας την λέει, ας την λέει, εκείνη μόνο ξέρει, μέσα της τα κλαίει. Ας την λέει, ας την λέει, ας την λέει. שזה לכל החברים היקרים שלנו, דודי דרדורי, שי מתי, ג'וני שלנו והבן שלי שנמצא איתי כאן. אני רק את המיקרופון אלינו. אל תשברי לי את הלב, אל תשכחי מה שהיה,
עכשיו, בתוך עצמי אוכל את הלב, הסיפור עוד לא נגמר, הסיפור עוד לא נגמר. בוא נעושים ידיים למעלה. אסור היה לעזור, אני סליחה, טיפה לחשוב, אולי הייתי קצת שתוי, האמיני לי רק בחלוי. אסור היה לעזור, היית סליחה, טיפה לחשוב, אולי הייתי קצת שתוי, האמיני לי רק בחלוי. Sigo con el seco pilio, nace dona segaro, chifte deli armenico, inana yabru, inana ina. Chifte deli elenico, inana yabru, inana ina. Opa nina nina nai, inana ina, inana yabru, inana ina. Opa nina nina nai, inana ina, inana yabru, inana ina. Su drago di Somali, στον ασύκο καβρά, που να λίγο το κορμί σου, είναι να γιαβρού, είναι να είναι. Που να λίγο το κορμί σου, είναι να γιαβρού, είναι να είναι. Όπα νίνα νίνα νάι, νίνα νάι νάι, είναι να γιαβρού, είναι να είναι. Όπα νίνα νίνα νάι, νίνα νάι νάι, είναι να γιαβρού, είναι να είναι. Άιντε. Σε στένα πληρωμένο γιαρό. Τα παλιά. Έλα Βασίλη. Θέλεις να μ' αφήσεις κι άλλο να αγαπήσεις. Φύγε, φύγε, φύγε. Έχω συνηθίσει να δεν τρώει πλήξη, για σ' αγάπησα ξεγελαστικά και τη μοίρα μου καταράστηκα, καταράστηκα. Φύγε, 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 φύγε. רוני דדון, תנו לו כפיים! איזה אלופים, יניב אייזנקוט, שתכף נצרף לפה את הבת החוגגת שתשאיר איתו ביחד את רון היקרה. רוניוס וחיים אלי חכו לכם פה גם אחרי הפסקת הפרסומות, ועוד בהמשך אילן כהן יהיה איתנו פה, ואיציק שמלי ולא היה לי. לא כדאי לכם לזוז, הפסקת פרסומות קצרצרה וחוזרים אליכם לקניון ארנה, אל תלכו לשום מקום. התוכנית משודרת בחסות There are cocktail mixers and the Schweppes Amazing Wonderful Tonic Water. Schweppes, drink different. Ribu Gold, Welcome Summer 2023. שבת שלום אחי! עומר קבל איתי שבת המלכה. געגועים לעינתוש. חברים, אומנים, זמרים, שחקנים. בואי נדבר על יהודה. תני לי את כל הפרטים, אף אחד לא רואה. מוזיקה טובה. מה אנחנו צריכים עוד בשביל להתחיל את השבת כהלכתה? קבלת שבת עם עינת צרוף, מיד אחרי שישי שמח, בערוץ 24. גם בשקט טורנדו לוקח. אני אגיד לך יותר מזה. גם בשקט הנפשי טורנדו לוקח. יש לנו ילדים קשה בשנות אחרת מה? בטוח
50% חיסכון בצריכת החשמל. בלעדי לטורנדו, אינוורטר במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. יקוטה, חוויה קולינרית איכותית, יוקרתית ורגשית. מחזור, הוא איתך כל הזמן, ביום או בלילה. לא אכפת לו מה את עושה, ומתי. אבל התחבושות שלך צריך להיות אכפת. נשים תחבושות היום והלילה שלנו. Always ביום מגינה עלייך בפעילות לאורך היום, ו-Always הלילה ארוכה או רחבה יותר ומגינה עלייך כשאת בשכיבה. יש לנו את זה, ביום או בלילה. לשנות את הכללים, Always. לנור כדוריות הבושם, הוסיפו אותם לכל כביסה לווש של ריח רענן. איזה ווש! בסוף היום, מתי יקבלו ווש של ניחוח רענן. לנור כדוריות הבושם, ווש של רעננות שנמשכת 12 שבוע. מהרגע הראשון, התינוק שלכם סומך עליכם, ואתם יכולים לסמוך על מותג החיתולים מספר 1 בעולם, פמפרס פרימיום החדש, שמרחיק את הרטיבות עד פי2 מהר יותר, כך שהאור יכול לנשום. סמכו על החיתול מספר 1 שלנו, המסייע לשמור על האור יבש ובודד. 100% הגנה מפני תנופות בלילה, או שתקבלו את כספכם בחזרה. There's a golden circle with us, strong as a lioness. Embrace the power within. Bobby Brothers, the new fragrance. קיבלו את האור, אני שומע את הקהל, הולכים לצורך, כאילו לא נורא, אבל היה שם חרום, ממש חרום. מזלנו לכן אנחנו כאן, שישי שמח, מתארחים היום בקניון ארינה. אנחנו נהיה פה קצת גם אחרי השעה 3, כי התחלנו היום באיחור, וזו ההזדמנות להגיד תודה מכל הלב לדודו היקר, דודו בן אבו היקר, ולשרון אטיאס שפשוט קפצו במיוחד, הקפצנו אותם לפה עם ההגברה, כי איש ההגברה שלנו הקבוע לא עלינו, קיבל פאנצ'ר בגלגל ולא יצטרך להגיע למשאית, אז תודה לדודו היקר ולשרון. תנו להם כפיים, מגיעות להם מחיאות כפיים. חברים, כפיים זה בחינם. הרבה מזל טוב לבת שבע ודודו ליום הנישואים, הרבה אושר ובריאות משלומי ומריקי. רוצה לשלוח מפה הרבה אהבה למנהל האישי שלי, לשמעון פרץ, לשלומי ולריקי ולמאיר ולשירן וללירן חולצה אפורה. תהיה בצפון ולא תראה את לירן חולצה אפורה, ועוד אחרי שמכבי חיפה עלו שלב הסתבכת טוטלי. ולאתי האהובה שלי ואריאל אורי וליאור שאני כל כך אוהב, נקדיש להם את מה שאתה... תגיד אתה, למה אתה אומר לי? תגיד אתה. מילה החירנית שלי. מילה המתוקה. מילה המתוקה, איזה מתוקה היא. רון, מה נשמע? תנו הרבה מחיאות כפיים לרון אייזנקוט, אני שרוף על הילדה הזאת. רון ורוניוס, הם יכולים להיות צמד יותר טוב ממך. רון ורוניוס במקום... נכון? זה נשמע יותר טוב. וחיים אל כמובן שאיתנו פה. פספסתי מישהו ליוסי לוי תאילנדי היקר ולשרי הרבה. גם אתם בבית יכולים לאחל ולברך. שילחו הודעות וואטסאפ ל-054-744-2424. הברכות שלכם מופיעות כאן בתחתית המסך. עוד מעט. אני יכול להגיד ללא ספק שאחד האנשים שאני כל כך אוהב במוזיקה מלפני 30 שנה, כשהתחלתי לנגן ברדיו, השיר הראשון היה לחשב אמיתי. היה לי עורך, זכרו לברכה, שלום בנימין, כשהתחלתי אז בכל הדרך, של ג' אצל יוסי סיירס, הוא הכניס אותי לתוך המוזיקה המוזיקה. השיר הראשון ששידרתי היה לחשב בלילה של אייל גולן, השיר השני היה ים של דמעות, של אילן כהן הגדול שרואים אותם עוד מעט. ואילן זה משפחה מוזיקלית. נדבר איתו עוד מעט שאותו, טוב אתם יודעים. גם את רק שתדע את האמת, זה היה מבין השירים הראשונים שניגנתי אי פעם בקריירה. אתם רוצים לשיר? אני כל פעם רוצה לקרוא לה נוני, כי זה השם חיבה שלה. תעשו כפיים לרון אייזנקוט, יניב אייזנקוט, לרוניוס ולחיים אל.
שהיה מזמן כבר בעת ובקיץ הקרוב השמש עושה לי כולכם לא חשוב לי לא חשוב אז בואו כאן בפזמון תשירו איתי אני זה קהל הנמלרי חזר עד השאלות שלי למה זה מגיע לי שהיה מזמן ישבתי לי בביתי והכאב סגור איתי רק שתדע את האמת שהיה מזמן בקיץ הקרוב השמש תעשה לכולכם בעזרת השם הקדוש שידעו כל הכפיים רציתי בכל דרך לקוות בחומה של חיפשתי חלונות שיחקתי במגדל של אשליות ניסיתי להלך בין הטיפות גם ממהם הצמחתי לי את התקוות פסתי את הטעם לכבוד ולא נתתי למציאות להשתנות שמעתי זה לא מספיק חוזר חלום משנה לי ממקשיב ואתה עושה רוצה סוף להוסיף לי שמעתי זה לא מספיק חוזר חלום משנה לי ממקשיב כולם כפיים מה יכול לעשות? ביקשתם וקיבלתם
השמיים הם חותם, אלוקים אינך רואה כל מה שעלי עובר. לא רואה בכלל כלום, עכשיו רק באתי. אין כלום. כבד, כבד עליי. בוא נגמור את זה. אתנחם אלוקים, לא נרחם אלוקים, איך קולי נשבר, הכל נגמר לי, איך הלכת, איך עזבת אותי, איך הלכת, איך עזבת אותי. סוף הלילה בלעדיי לא תדע נפשי שרע, הלב רוצה אליי, נשמתי עוד מתנה, לא רואה, לא שומע, מי זה בא ומי הלך, את הדלת לא פותח, מסתגר באפלה, כבד, כבד עליי. Να ξέρεις τα βράδια πως μισώ, που με τιμωρούν, που σε έχω χάσει. Θέλω να σε δω το μόνο κόσμο, αν η τέτοια νύχτα μη περάσει. Θέλω να με νιώσει, να μη με προδώσει, θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσει, να μη με σκοτώσει, πες πως δεν τελειώσαν όσα κυσάνια μας. Άρα, να σνέει αλκοόλ שלנו. Να ξέρεις τις ώρες πως μετρώ, σαν πληγές στο σώμα μου επάνω. Είναι τόσες που έχω να σε δω, κι αν δεν νιώθω που έχεις θα πεθάνω. Θέλω να με νιώσει, να μη με προδώσει, θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσει, να μη με σκοτώσει, πες πως δεν τελειώσαν όσα κυσάνια μας. Ρόντα. איפה הכפיים שלכם לאירוניוס ולחיים אל, תנו להם הרבה כפיים.
רוניוס, כשאתה פה, אז אני נזכר בחברים שלי בלוס אנג'לס, כי אתה היית המון שנים שם, אז הרבה אהבה לליסה ואבי סיבוני ולכל החברים היקרים בלוס אנג'לס. אני רוצה להזכיר לכם שאתם מהבית יכולים גם לענות על התו המוזיקלי, ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו. רונן, נגן רגע את התו. מסובך מאוד היום. בדף הפייסבוק שלנו טענו מתוך איזה סרט ישראלי התו מי הדמות האהובה עליכם, וגם אתם יכולים להמשיך ולשלוח הודעות וואטסאפ ל-054-744-2424, הברכות יופיעו כאן בתחתית המסך. למה אתה עוד יושב בכלל? לא הבנתי. למה אתה עוד יושב? למה רון יושבת? לא הבנתי. מוכנים כאן? רון, מה את אומרת על הקהל בנהריה? נעשה להם פה משהו, אבל חזק. תשמיעו לי כפיים! נגנים, תנו לי קצב, אתם מוכנים? הנה זה בא, נהריה! רחמני, תן להם כמה שיותר חזק! יאללה! בוא נראה אתכם עם הידיים! הנה זה בא! רואים מה הולך להיות פה עכשיו? וואי! רון, מה אתה אומרת על הקהל בנהריה? תגידי לנו, נרים את הידיים גבוה לשמיים. כולם מרים את הידיים. כי את הפעם הזאת אם אנחנו עושים בשביל נהריה, כי הם אלה שעושים שמח וסופרים בשבילם עד 4. את מוכנה? הנה זה בא. 1, 2, 3, 4. שלך כאילו זמרת עם קקה. Since
לא שומעים אותה בכלל. רגע. אני רוצה לשמוע הרבה מחיאות כפיים. לרון אייזנקוט וליניב אייזנקוט, תנו להם הרבה מחיאות כפיים. הרבה כפיים לרוניוס ולחיים אל היקרים, תנו להם מחיאות כפיים. מיד אחרי הפסקת הפרסומות, עוד חבר טוב שלי והאהוב שלי, אילן כהן יהיה איתנו פה, ועוד בהמשך איציק שמלי ולואי עלי. אנחנו איתכם היום גם קצת אחרי 3, אז אל תלכו לשום מקום. פרסומות קצרות, וחוזרים עליכם עם אילן כהן. תודה רבה ליניב, לרון, לרוניוס וחיים, פרסומות, ואנחנו כאן.